שלום וברכה. כמה וכמה פעמים דיברנו על כך בשיעורים הקודמים, שאנחנו הספרדים צריכים לחכות 6 שעות בין בשר לגבינה, או אפילו בשר עוף לגבינה, או חלב וכדומה. מה קורה כשאוכלים חלב ואחרי זה רוצים לאכול בשר? כאן לא צריך לחכות. מעיקר הדין פשוט שוטפים את הפה, אוכלים משהו בין לבין, שוטפים את הידיים, נגענו בגבינה בעצמה, או נגענו חשש שיש נגיעה. גם גבינה קשה, היום למעשה אין גבינה קשה, אבל גם גבינה קשה בזמן רבותינו, דעת השולחן ערוך שלא צריך לחכות יותר מזה. כמו שמחכים לשאר משקאות חלב או מאכלי חלב, גם גבינה קשה. קל וחומר גבינה צהובה, שלרוב ככל הפוסקים היא לא נידונת כגבינה קשה. יש בזה כמה וכמה הסברים, אבל למסקנה, גבינה צהובה דינה כמו גבינה לבנה או קוטג', שמחכים שום דבר, שום זמן, לא מחכים. פשוט, אחרי שאוכלים, שוטפים את הפה, אוכלים משהו בין לבין, שוטפים את הידיים משאריות של חלב, ויהיה אפשר לאכול מיד אחרי. נכון שיש מחמירים לאכול אחרי חלב שעה בשר, זה לא הלכה, זה לא דעת השולחן ערוך. דעת השולחן ערוך, שכאמור, אפשר לאכול מיד, אבל להפך, מי שאכל בשר ואכל עוף, חייב לחכות 6 שעות, וזה לא משנה, גם ביום חג השבועות, שיש כאלה שאוכלים מאכלי בשר, רוצים לאכול מאכלי חלב, גם אז חייבים לחכות 6 שעות מלאות, שלמות. ממתי מחכים? מסוף האכילה. סיימתי לאכול את הבשר בשעה, שבתי בסעודה, אכלתי נקניק לאט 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 לאט, מתי סיימתי את הנקניק? משם אני סופר 6 שעות מלאות עד שאני יוכל לאכול חלב. אז ההלכה, וצריך להשגיח ולראות, אם אדם לא שם לב לשעה, כדאי לשים לב. אם אדם לא שם לב והוא משער שהוא סיים, נגיד הוא אכל בשעה 1:30, הוא לא יודע בדיוק אם הוא סיים בשעה 1:30, 1:35, זה באזור הזה, הוא לא זוכר בדיוק מתי. מעיקר הדין אפשר ב7:30 לאכול חלב, לא צריך באופן הזה להקפיד יתר מידה על הדקות, כי זה ספק דרבנן להקל. אם אדם יכול להסתכל בשעון, שם לב בדיוק מתי הוא סיים, לא תמיד אנחנו שמים לב, הראש שלנו עסוק, אבל אם אדם שם לב, אז ודאי שחכה 6 שעות. אם הוא לא שם לב, אפשר לחכות סמוך לזה, לשער פחות או יותר. אחרי הכל זה איסור דרבנן, באופן הזה אומרים ספק דרבנן לכולם.